שבת שלום. אז זאת באמת פעם שלישית שאני איתכם, חלקכם היו, חלקכם לא היו, אז אני אעשה ממש בקצרה כמה משפטים על מה דיברנו בשבועיים בשבתות האחרונות. בשבת הראשונה שהייתי דיברנו על מחלוקת כבריאה, מחלוקת של הזדמנות לברוא משהו מחדש, ליצור. אם לא שמעתם, יצא אתמול אולי, או יצא בראשון, לא יודעת, סרטון. אבל מחלוקת כבריאה. שבוע שעבר דיברתי על 3 סוגי מחלוקת. מי זוכר? לא סתם, זה בסדר. הראשון הוא דיבייט, שהמטרה של דיבייט זה לנצח או לשכנע. הסוג השני הוא משא ומתן, שהמטרה של משא ומתן הוא לקבל החלטה, להסכים. והסוג השלישי שאנחנו נמצאים בו, הסוג השלישי היא מחלוקת בריאה, ויכוח בריא. והמטרה של ויכוח בריא זה ללמוד, להתפתח, לצמוח. שאם אפילו לא שמעתם ולא תרגלתם שבוע שעבר, אתם כבר יכולים להבין שכשיש מטרה ללמוד, שהתנוחה שלנו, איך שאנחנו מדברים אחד עם השני, כבר קצת משתנה. אז היום אני אנסה להעביר לכם 2 כלים. כי באמת כשאנחנו רוצים ויכוח בריא, צריכים איזון. באמת בכל שיחה צריכים איזון. צריכים איזון בין לדבר, להגיד את מה שאני מאמינה, את מה שאני חושבת, לבין להקשיב. והאיזון הזה ממש קשה. איך גם מקשיבים וגם מדברים. אז נתחיל. יש לי כרטיסים היום שעוד מעט אני מעבירה עליכם. יש לי 2 טיפים, 2 כרטיסים. באחד כתוב, היו יותר מלקטים ממלכדים, או יותר מלקטים מציידים, שאני אסביר. בשני כתוב, אין חמימות בלי אש. אין חמימות בלי אש. אז נדבר באמת על מה זה להיות מלקטים. קודם כל, שבועות מגיעה. ורות המואביה לקטה. היא לקטה שיבולים בשדות של כל מיני אנשים. לקט זו מצווה של חסד. וכשחושבים על להיות מלקט או מלקטת, לא רק במובן של צדקה, אלא במובן של לנסות לתפוס הכי הרבה שאפשר. לא לצוד, לא לנסות למצוא איזושהי מטרה או איזו נקודה שאני יכולה לתת לו איזו תשובה מהר, אלא ללקט רעיון מפה, דעה משם, עוד קול ועוד קול ועוד קול. אנחנו ננסה היום להיות כמו רות המואביה ונלקט. וכל קול שאנחנו לוקחים אנחנו נהיה קצת יותר עשירים, קצת פחות עניים. אז נהיה מלקטים. המצווה השני של היום, לא באמת מצווה, אבל היום נגיד שהוא מצווה, זה שאין חמימות בלי אש. מה זאת אומרת? אם ללקט זה להקשיב לקולות אחרים, החמימות, כשחושבים על מסיבה או על סעודה בבית, יש כאילו סעודות, נכון, שלא בדיוק ממריאות, יש ה-awkward הזה, קצת מרגישים קצת מוזר, אנשים לא באמת מדברים אחד עם השני, וזה קצת לא הולך. זה כי אין את החמימות הזאת, משהו חסר. ואישה בשם פריה פארקר, שכתבה ספר בשם The Art of Gathering, זה מגיע ממנה, הרעיון הזה, שכדי לעשות איזה מפגש של חמימות שמרגישים קצת חום, שזה נעים שם, צריכים כמה דברים. זה עוזר עם התנוחת גוף פתוח, לא ככה, ככה, פתוח. קצת הומור,
בדיחה פה או שם, ממש עוזר. וגם באמת להגיד את מה שאני חושבת. להגיד את זה בעדינות, להגיד את זה בצורה יפה, אבל גם להביא את עצמי. כי אני קצת מחזיקה את עצמי ולא רוצה להגיד, גם זה נהיה לא נעים, ומרגישים את זה. אז רוצים להביא את החום. צריכים לזהר, כי הרבה מדי להט, ומה קורה? שריפה. אז רוצים חום, רוצים אש נעים, אש נעימה, נעימה נכון? אש נעימה. אבל לא רוצים הרבה מדי, ולא רוצים שיהיה מוזר מדי. צריכים גם ללקט, גם להקשיב, וגם להביא את החום. אז עכשיו מה שאני אעשה, אני מעבירה לכם כרטיסים, אחד צהוב ואחד ורוד. בכרטיסים, צד אחד כתוב את המשפט שאמרתי, ובצד השני כתוב איזה משפט. יש משהו כמו 3-4 משפטים שונים, כאילו בכל כרטיס יש משפט אחד, זו המלצה על איך אפשר לעשות את זה, איך אפשר ללקט במילים, ואיך אפשר להיות להביא קצת יותר חום במילים. אז אני מעבירה את אלה, ותוך כדי שאני מעבירה אותם, תיקחו אחד צהוב ואחד ורוד, אני מקווה שנספיק. וכמו כל שבת, אולי כבר התרגלתם, אלה שהיו, אני אבקש מכם להקריא אחד השני את הכרטיס שיש לכם, את הכרטיסים שיש לכם, ולחשוב על עוד דרכים להראות חום, לא אש אבל חום, ועוד דרכים ללקט. אוקיי? עוד דרכים להביא את החום, ועוד דרכים שאפשר ללקט. ניקח 3 דקות, משהו כזה, 4 דקות. אני יודעת שזה היה מאוד קצר, אבל אני גם יודעת שהשעה מאוחרת. בואו. אוקיי, תחזרו אליי. אני רוצה ללקט איתכם. תחזרו. אני יודעת שזה היה מאוד מהר. תודה. אפשר, אם אתם רוצים אותם, אפשר לקחת אותם הביתה. שבוע הבא, אני רק אגיד עכשיו ששבוע הבא, לא שבוע הבא, בעוד שבועיים, מתישהו, בעוד שבועיים שאני חוזרת, יכול להיות שנקרא סיפור ביחד. היום אני מעבירה לכם סיפור, שזה שיעורי בית, שהנה הסיפור הוא, קוראים לזה ימי שבת עם סבתא. הסבתא לא רוצה שהנכדה שלה תגיע לבקר בשבת בתחבורה ציבורית. סבתא מאמינה שבמדינה יהודית אוטובוסים לא צריכים לפעול בשבת. בדרך אגב הם גרים בחיפה. והנכדה מתעקשת והיא רוצה להגיע באוטובוס כי היא חושבת שזה צביעות שלא יהיו אוטובוסים, לא יהיה תחבורה ציבורית בשבת. אז הבת שלי ענאל, היא תעביר לכם את הסיפור. אני דווקא לימדתי את הסיפור הזה בכיתה של ענאל בכיתה ו'. הייתה שיחה מעולה על מה עושים בתחבורה ציבורית במדינה שלנו. אז אני מעבירה את זה לכם, לא לקרוא עכשיו, זה לסעודת שבת, לכם, עם נכדים שלכם, עם ילדים שלכם, עם החברים שלכם, ולהשתמש בכמה מהכלים שהתחלנו לדבר עליהם. עכשיו אני רוצה לשמוע אולי 2 בינתיים, 2 אנשים שיגידו עוד רעיונות לאיך מלקטים. איך עושים את הדבר הזה של ללקט עוד קולות? כן, תעבירי, תודה. איך מלקטים? היו עוד רעיונות חוץ ממה שקראתם? איזה משפט שאפשר להגיד שרוצים לשמוע עוד קול או איזה תנועה? כן. שלא שבא ושאלתי את יוסי, וזה לעשות את זה לעמוד אמר שהוא יוסי כזה זה מביא, זה קראטה, קומיות החינם, הוא אמר שהשיח ביניהם, הוא אומר לדעתי, לדעתי זה נותן ספייס, דיבר על ספייס, שלא שבא. אני הוספתי שהיהדות מציעה לעניות דעתי. לעניות דעתי. ואז זה נותן עוד יותר ספייס.
שמעתם? אז פה זכריה, נכון? זכריה? אמר עוד משפט, עוד אמירה שאפשר להגיד זה לדעתי, או אפילו יותר טוב, לעניות דעתי. זה דרך להגיד שאני רק דעה אחת. אבל מה? אני אגיד, זה נכון, אני מסכימה, אבל זה עדיין שאתה מדבר. זה לא מבקש ממישהו אחר לדבר. אז גם חשוב לזכור איך מבקשים מאחרים גם לדבר. תודה, אחריה. עוד רעיון? אתה מה? אתה לא מסכים על הכללים. לפני שמדברים, צריכים להסכים על הכללים לפני כן. אז אני נוטת להסכים איתך שהכי טוב זה אם אפשר לפני שמתחילים שיחה לוהטת, שיחה של ויכוח. עדיף להגיד רגע באיזה סוג שיחה אנחנו בדיבייט או אנחנו בוויכוח בריא, אנחנו רוצים ללמוד או אנחנו רוצים לשכנע, וכל מיני כללים אחרים שבאמת אפשר. אני מסכימה, זה הכי טוב. מה שקורה הרבה פעמים שיש הרבה שיחות ספונטניות, ושיחה ספונטנית זה יותר קשה להסכים. אז השאלה מה אני יכולה לעשות כדי לשנות את המצב, ולכן ללקט הזה לשאול זה לפעמים זה קצת משנה, או להזמין מישהו אחר להביא עוד קול. אם יש שני אנשים שמדברים כל הזמן, להזמין מישהו אחר לתוך השיחה, אולי זה קצת ישנה את מה שהולך שם, גם לפעמים אסטרטגיה. אז אני רוצה לסגור עם מילה על המצווה האמיתית של מצווה של לקט. זה בויקרא פרק כ"ג כתוב, ובקוצרכם את קציר ארצכם, לא תכלה פאת שדיך בקוצרך, ולקט קצרך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. לקט קצירך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם. ורש"י מצביע לזה, רש"י הפרשן מצביע לזה שהפסוק הזה בא תוך רשימה ותוך הסבר על כל החגים שלנו. ולמה באמת? בדיוק בחגים. למה באמת? תודה, אני למה באמת תוך החגים יש את המצווה הזאת של לקט? רש"י כותב, ללמדך שכל הנותן לקט שכחה ופאה לעני כראוי, מעלין עליו כאילו בנה את בית המקדש והקריב קורבנותיו בתוכו. כל מי שנתן צדקה כאילו בנה את בית המקדש. וגור אריה המהר"ל כותב, הוא ממשיך את הרעיון והוא אומר שמי שנותן צדקה, הוא אומר את זה ביותר פירוש, הוא אומר מי שנותן צדקה כאילו בנה את בית המקדש, באמת כאילו הקריב קורבן. מצוות לקט היא מושוואת לנתינת קורבן, היא מושוואת לעבודת השם הכי גבוהה שיש, ובמובן אולי קצת יותר רחב צדקה באמת בונה את בניין החברתי שלנו, צדקה בונה את האומה שלנו. ואני רוצה לקחת את זה ולמתוח את הרעיון קצת יותר ולהגיד שהלקט הזה של להקשיב לעוד רעיון ועוד רעיון זה גם סוג של צדקה וסוג של חסד, וזה מאוד קשה להקשיב לרעיונות שאני לא אוהבת, מאוד קשה. אבל אם אני חושבת על זה קצת כמו חסד, קצת כמו עבודת השם, אני אולי יכולה לבנות את האומה, את המדינה ואת העם שלנו. שבת שלום.